רק תדעתי שאתה בן אדם ממש מעצבן, כי זה כל פעם מחדש עם התנחות שלך. זה לשבת לראות אותם ואחר כך לקבל עצבים. למה דווקא הוא חשב את זה בעניין? איך יכול להיות? מה זה, הדברים הכי פשוטים האלה, ואתה עושה ממלא כסף. למה אני לא חושב על הדברים האלה גם כעסי? אני לא מלמוד ממך את ההשראה הפסיכית, באמת. אני חייב להפסיק לגנר בך ולהתחיל ללמוד ממך. תצליח גבר ותודה על כל פסיק שאתה מלמד. הלוואי. Thank you.